לפני 60 שנה נולד ברמלה תינוק שמנמן וחייכן לזוג הורים נהדרים, פיבי ושמעון ז"ל, ואח לוויקטור הבכור. ובחלוף העיתים הפך לילד מקסים וביישן שעבר מסלול חיים שגרתי למדי, בדומה לכל חבריו שגדלו עמו בשנות ה-50 ברמלה. והופ, צמח והפך לנער שקיבל עליו עול מצוות, וכפי שמקובל, ברכו אותו הוריו, ברוך שפטרנו מעולו של זה. ואז הגיע אבי לבית הספר התיכון, למד בעמל, התמקצע בתחום החשמל, אבל הלימודים לא היו האישו, אלא מה? הפעילות בצופים, החבר'ה, הטיולים, הביחד, האחווה האדירה ששלטה בכל, אלה מילאו את כל חייו החברתיים באותה תקופה. כמו כן, הוא שיחק טניס שולחן ואף זכה באליפויות ומדליות. בשנת 1972 סיים את חוק לימודיו והתגייס לצה"ל, שרת בחיל ההנדסה, השתתף במלחמת יום כיפור, נשאר קצת בקבע, עבד באבורודס, באל על ועוד, ובשנת 78 הגיע לכפר הנוער בן שמן, ופה אבי מצטלבות דרכנו. אני כבוגרת הכפר חזרתי לכור מחצבתי ועבדתי כמדריכה בערב וסטודנטית ביום, וכמו כולם הגעתי לצרכניה לקניות, ושם ניצת הגפרור שהבעיר את האהבה. ואחרי שנתיים פנית אל אשר אהבה נפשך וביקשת את ידה. התקיימה חינה בנוסח מרוקאי על פי כל כללי הטקס, הלבוש והמסורת, ובתאריך 5/1/82 צעדנו יחד אל מתחת לחופה שהתקיימה על פי דת משה וישראל באולמי דולפין ברמלה. ב1/9/82 התחלת לעבוד כמדריך בכפר הנוער בן שמן, ובמקביל המשכת ללמוד בסינגלובסקי. קיבלת תחת חסותך את הילדים האלה שיושבים פה, שהיו אז בכיתה ז', נבוכים ומבולבלים, ושימשת להם כאב, אח ומורה לחיים, עד שפרסו כנפיים ועפו ב7/7/88, מצוידים בארגז כלים מלא לקראת היציאה לחיים. בשנת 84 נולד בננו הבכור גל, ולאחר 2.5 בשנת 87 נולד בננו השני אלון, ואחרונה חביבה נולדה רבית בשנת 90. וכך הפכנו למשפחה נהדרת שגרה בכפר הנוער בן שמן כחלק ממשפחת בן שמן המורחבת. זו הייתה תקופה יפה בחיינו ובחיי ילדינו, מלאה בשמחה, עשייה והרבה ירוק בעיניים. ילדינו שגדלו על ערכי האהבה, הנתינה, הנאמנות למולדת ולמשפחה, העשייה והמסורת. וכעת הם בוגרים ומהווים גאווה גדולה בעבורנו. ישר כוח אבי, שאלה הם יוצאי חלציך. ומי ייתן שתזכה בעזרת השם לבריאות טובה ובית מלא קולות שמחה ואושר של נכדים ואינשאללה גם נינים. אוהבים אותך מאוד, עדנה והילדים.